בוקר טוב, אני גאה לבשר לכם שהמוסך המורשה של יונדאי, דני סמרלי, שממוקם באזור התעשייה של הוד השרון, קיבל כרגע, כמו בעבר, שוב ושוב, ציון ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10. יישר כוח. אגב, כל חבר בתנועת כמוך, שהיא תנועה חברתית לא פוליטית ללא כסף למען אוכלוסיות מצוקה, שמראה שהוא רשום באחת מהקבוצות, מקבל עשרה אחוז הנחה. יישר כוח לתרומה לקהילה של דני סמרלי. במיוחד אני רוצה לציין את מי שמטפל בי שנים רבות, דודי סמרלי, שהוא על פיו עושים הכל. הוא מנהל בפועל של כל השירותים של המוסך. הוא אדם מדהים, הוא אפילו היה עונה לי בעבר לטלפון בערב, בבוקר, לא בשעות העבודה, כשהייתה לי איזושהי תקלה ותמיד הוא עזר לי. תודה לדודי, אין עליך. כל טוב.